2016 כבר כאן, ואיתו השאלה איך לצלם את הסלפי המושלם בים. דבר ראשון, חובה להיכנס למים, כי אין כמו המראה הרטוב. מומלץ להישען קדימה, להכניס את הבטן במידה ויש, ורק אז לצלם. אל תצלמו את הרגליים מבלי לצלם את הגוף, כדי שלא יצאו לכם שתי נקניקיות. אין כמו הסלפי עם הדרינק בים, רק תקפידו לעשות אותו בדרינק הראשון או השני. סלפי סקסי על קו המים תמיד עובד, אבל כאן... עדי, איזה פצצה! הכי חשוב, כשבוחרים את הסלפי המושלם, לשלוח אותו רק דרך ססמי. רק ססמי תעדכן אתכם אם מי שקיבל את התמונה העביר אותה הלאה, ותאפשר לכם למחוק אותה גם מהטלפון שלו וגם מהטלפונים של כל מי שקיבל את התמונה ממנו. ססמי, שלחתי, הסתבכתי, מחקתי.